שראו. טוב, אז בוקר טוב לכולם. הנה הנהג שלנו. אני מלא עצבים עכשיו, מצלמת אותי על ה... הנה רגע, עכשיו הוא ייכנס בסוף. מחנה קיץ. הנה מחנה. הדסי. הנה דסה. כולם פה אחרי ממחנה. איפה עדן? עדן, בואי תראי את עצמך. בכל מחיר את תחכי לי, נשבע לך בסדר, בסדר, זה פשוט כבר לא מתאים לי. החיים האלה לא טובים לי, איך במציאות הכל היה כל כך הפוך. לא חשבתי שאני ארד כל כך נמוך. חברות שלך שטן בגללן כל הסכסוך. תחזרי אליי דחוף כי הלב שלי שפוך. בדרך כלל לא מקשיב, בדרך כלל זה לא מזיז לי מה שאחרים אומרים. כבר רצות שמועות בעיר מאנשים שאני לא מכיר, אבל אתמול זה בא מכמה חברים. אמרו לי שראו אותך באיזו מסיבה בחיפה, בשעות הקטנות של הלילה איתו. בחוץ בכל זאת. כי את חייבת לזה בבידק, אני לא יכולה. היי. שאת כבר שלו. שקשה יש רק בלחם, לחם, אבל קשה שכולם מדברים על לחם, לחם. ואני כולה בן אדם שמנסה להתגבר, הוצאת אותי מהחיים שלך מהר, כבר מישהו אחר, לפחות לשמוע את זה ממך.